היום אני עומד להסביר לכם איך אתם יכולים להרוויח יותר מ1,000 שקל מהבית רק עם גוגל מפות. אז בואו נתחיל ונסביר לכם איך השיטה הזאת עובדת. כפי שאתם רואים, לי פתוחות פה כמה כרטיסיות. ChatGPT, גוגל מפס ולאבאבל. לאבאבל זה בעצם תוכנה שמשתמשת ב-AI כדי ליצור לנו אתרים. מה שאנחנו רוצים לעשות זה דבר ראשון להיכנס לגוגל מפס ולחפש עסק שאין לו אתר. מה זאת אומרת? לדוגמה, אני אלך פה ואני אחפש סתם איזה מסעדה שאין לו אתר, אז נעשה היום בסרטון עגלת קפה. אני רושם פה עגלת קפה. דוגמה, עגלת קפה הזאת. כפי שאתם רואים, קוראים להם קפה עם. הם נמצאים ברעננה אם אני לא טועה, ואין להם אתר, יש להם פייסבוק ויש להם מספר טלפון. עכשיו מספר טלפון זה מאוד חשוב כי אנחנו צריכים מספר שיש לו וואטסאפ, פשוט מספר שאין לו וואטסאפ לא יהיה לנו שיטה לשלוח אליו את האתר. אז דבר ראשון אנחנו רוצים להעתיק את כל הפרטים של העסק, אז נסמן פה את כל הפרטים, ועכשיו אנחנו פותחים נוטפד. למה נוטפד? כפי שאתם רואים יש לנו פה פרטים שהם לא הוכחים, לדוגמה סקירה כללית כל אלה, אז את כל זה אנחנו רוצים למחוק. אוקיי, אז סיימנו לערוך, כפי שאתם רואים רשום את השם של המקום, כמה ביקורות. עכשיו זה שלב מאוד חשוב, אנחנו מעתיקים הכל, הולכים ל-ChatGPT ואומרים לו, תן לי פרומפט לאתר כמו לאבאבל, שייצור לי אתר לעגלת קפה עם הפרטים הבאים. ועכשיו אנחנו מדביק לו את הפרטים. עכשיו בלאבאבל יש פה דבר שנקרא share לאבאבל, שזה כמו תוכנית רפר כזה, יש לכם קישור ואת הקישור הזה אתם שולחים לכמה יוזרים ואז אתם מקבלים קרדיטים. עכשיו יש קישור שלי בתגובות שאתם יכולים לקבל ממנו 10 קרדיטים וגם לעזור לי כמובן, וכפי שאתם רואים ChatGPT נתן לנו, אתם רואים עם כל הפרטים, Ctrl V. עכשיו זה שלב שאנחנו צריכים לעשות עצמנו, אנחנו באים לפייסבוק שלהם ואנחנו צריכים את הלוגו שלהם, ואחרי שזה עלה נשלח לו וזה הכל. בזמן שהוא בונה את האתר אני רוצה להסביר לכם איך תביאו לקוחות מזה. אתם יכולים לחפש מאות עגלות קפה או דברים אחרים, זה יכול להיות גם פיצריות, אפילו שאני מעדיף עגלות קפה כי זה לא משהו יותר מדי מסובך, ואתם בעצם רושמים להם הודעה ממש פשוטה. בניתי בשבילכם אתר, אשמח לדעת מה אתם חושבים עליו ואשמח לקבל הצעת מחיר אם אתם רוצים לקבל את הבעלות המלאה על האתר הזה. וסך הכל זה לוקח כמה דקות וזה מביא לכם גם דומיין בחינם, אבל אתם יכולים להגיד להם אם אתם רוצים לדוגמה x.co.il תצטרכו לשלם לי עוד 100 שקלים, או שאתם פשוט יכולים להשתמש באתר הבא שנקרא דידלי, אני מקווה שאתם מכירים אותו. זה אתר ישראלי שמקצר לינקים ממש בקלות. לדוגמה אני אשים את הלינק של להירשם לערוץ שלי, אז הוא בתגובות ואשמח מאוד אם תירשמו לערוץ, ונרשום פה עידו סאב, קצרו, ותוך כמה שניות אם אני אבוא מאנונימוס אתם תראו שיש לי את הלינק הזה, נשים אותו פה, וזה שואל אותי אם אני רוצה להירשם לערוץ, אז תירשמו לערוץ. עכשיו אתם יכולים לעשות את השיטה הזאת כמה פעמים ביום, אפילו מכמה משתמשים בלאבאבל, כמובן מהקישור שלי אם אתם רוצים לקבל 10 קרדיטים בנוסף. ועכשיו הוא סיים את האתר כפי שאתם רואים, אז בואו נלחץ על פאבליש, נרשום עידו video.לאבאבל.app, save, ותראו מה הוא עשה, זה פשוט מטורף. קפה עם, עגלת קפה שכונתית עם קפה איכותי, שירות אישי ואווירה חמה, 4.6 כוכבים, ואז הוא רושם עלינו, דברים כאלה, השירותים שלנו, ישיבה במקום, איסוף מהיר משלוחים, ופה יש עוד פעילות שזה ממש מגניב. ביום ראשון, יום שני, שלישי, שבת, מיקום. יש פה דברים שאתם צריכים לסדר, אני לא אשקר, ואחרי שאתם מסדרים אתם יכולים להשיג מזה בין 100 ל-300 שקל בקלות. ועכשיו בואו נראה לכם את ההודעה שאתם יכולים לרשום להם. ניכנס לאינסטגרם שלהם, נעשה להם פולו ונרשום להם הודעה כזאת. שלום, שמי עידו, בניתי אתר תדמית קצר לעסק שלכם כדי להדגים איך אפשר להציג את קפה עם בצורה מודרנית וברורה באינטרנט. אשמח מאוד אם תעיפו מבט באתר ותגידו לי מה דעתכם, כל פידבק יעזור לי. אם זה רלוונטי עבורכם, אשמח גם לקבל מכם הצעת מחיר או להבין אם תרצו להמשיך עם האתר בצורה רשמית. פה שמתי את הקישור לאתר, תודה רבה עידו, ואני שולח. אם אתם תעשו את זה כמה פעמים ביום, אתם יכולים להשיג מזה הרבה מאוד כסף, ותשלום כזה של כמה מאות יכול לעבור בפייפל, ביט, מבלי להתעסק בהעברה בנקאית או דברים כאלה. כמובן שאם אתם תראו מסעדה, סתם אני אומר לדוגמה כמו ג'ירף, הם לא יעבירו לכם בביט וזה יהיה יותר העברה בנקאית ואולי להוציא קבלות ודברים כאלה. אבל עגלות קפה, מניסיון שלי, ביט ופייפל זה הצורה הכי יעילה להעביר דרכה כמה מאות שקלים. אז זה הסרטון היום, אני מקווה שנהנתם ולמדתם מזה משהו. אם אתם צריכים עזרה, תרגישו בנוח לרשום משהו בתגובות ואשמח אם תירשמו לערוץ. אל תשכחו שיש בתגובות קישור ללאבאבל שלי שאתם יכולים לקבל 10 קרדיטים בחינם, ונתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.